כל חברים, כאן רון בעוד סרטון עם לירוי. כן, אנחנו, ומה אתה עושה? פנקקים. זהו. חברים, אנחנו היום נעסוק במטבח, הדבר שאנחנו הכי לא טובים בו. אני וברוקת תמונה על המסך. טוב, בואו נעשה ביצים. שוברים ביצה. אומייגאד. וואו, אני לא יודע לשבור ביצה. What is that? זה כולה ביצה. What is that? צלם טוב. אומייגאד. ביצה שנייה. This is a good. Fuck bitch. סוכר לבן. עכשיו בואו. פותחים את הסוכר. זה כף. דרי. פה כף. דרי איס. לא, זה לא כף. זה כף. דרי איס. אני שם אחת קדושה. ועוד אחת קדושה. ואחת סבבה כזאתי. עוד אחת. עוד שתיים. עוד טיפה. ככה. אפילו יותר. לא. אוקיי. עכשיו. המרכיב הבא. תשמע, אתה לא יודע, תפסיק לעשות את זה גם האלה. תורים למרכיב הבא. כפות שמש. זה בערך כזה שלוק מפנק, תסתכל, תראה. וואו. כזה ככה. אומייגאד, דאם. למה ליתר ביטחון נשים עוד אחד. אומייגאד, דאם. אוקיי. מרכיב הבא הוא תמצית וניל. מה יש לך? אני לא מתקשה לפתוח את זה. תסתכל, צלם. 1. לא. זהו, סיימנו, זהו. אוקיי, ביי. כוס חלב. רגע, איפה הכוס? זוז. כוס כזאתי. אז הזוז, אני מביא את הכוס. מביא, הופה, הנה, קפץ. הנה. לא דופקים כלום. מי זה היה? מעניין מאוד מי זה היה. עוד, זה לא מספיק. זה מספיק. צריך עוד. חלב. אומייגאד, דאם. המרכיב הבא הוא... אומייגאד, דאם. שנייה. כוס. וחצי קמח. לא, כוס, כזה כוס. ואז וחצי, וזה כוס שליים. זה דבר. איזה קמח צריך? קמח רגיל? וחצי. מה? צריך... איפה אתה? אוקיי, הוא שם, בוא נחטט לו במקרה. רגע, מה? אם תתקשרו אליי. הנה כוס וחצי. זה נחשב כוס וחצי. לא, ביחד זה יוצר קופה לאמא של הכוס וחצי. די, בסוף ירשמו לנו. שקית שלמה של אבקת אפייה. אבקת? מה אומר אבקת אפייה? כאילו, תדמיינו את זה. אני מעדיפה לדמיין את זה. של אפייה. אבקה לא מטפה. עם אפייה. אבקה עם לחם. זה מה שקופץ לי בראש. טוב, מה המרכיב הבא? בוא נבדוק. עכשיו אנחנו מערבבים. ואחרי זה אני אחרי זה מערבב. על מי עשיתי הכל? הוא לא עשה כלום. מה זה קשור? אתה אמרת לי להיות הצלם. כן, אתה יודע, אתה יכול גם להגיד שאתה לא רוצה להיות. וואו, זה נראה מרקם בנני. וואי, נכון, בננה. נראה לי צריך לקחת חלב. זה חלב. זה חלב, אומרים לך. הלכת. לאן? כי אתה לא יודע להרבב, באמא שלי. טוב, שמנו עוד קצת חלב. לא, אתה פשוט צריך להרבב הרבה. איזה מפגר בדודה שלי. זה הרסת את הפנקק. יאללה, עוף מפה, עוף בדודה שלי. במטבח שלי.
חלבי. אנא ערבבו. חלב להביא. חלב להביא. חלב להביא. לא שמתי מספיק קמח. יואו, בוא'נה, הבן אדם מפגר. מה, לא שמתי מספיק קמח. נכון, שמת כוס. כן, שכחתי. אבל אתה היית חייב להיזכר בזה עכשיו? כן, נו. וואו, ביוטיפול. יאללה. ביוטיפול. אבאלה. אימא'לה, המתכון צלח. יאללה. צלם. צלם. הופה. לא צלח. לא צלח. הלך כל הדברים. הלך כל המרכיבים. הלך הכל. צלח מאוד. למה אתה לא מצלם? למה אתה מצלם את עצמך כל הזמן? יפה. נו, צלם. אני אפיוף, חברים. אני אפיוף. אוקיי. הלוואי שלא ישמעו אותך. צלם שאני מערבב יפה. אוקיי. ואתה מערבב מכוער. אבל אתה מערבב מכוער. תראו איזה מרקם. איזה מרקם. כך תערבב. מה כל קרה? הדם שלי מלוכלכות. 1, 2, 3, go. תערבב מלא. רגע. מלא, עוד. עכשיו שמים ועוטפים את זה באיזה בניילון, שקית משהו. 5 דקות. 5 דקות, 6 דקות. ואז יהיה ממש שברירי כזה. בוא נראה אם רואים אותי. אוקיי. נעפן נלקוש. אלפואן דו שונדי שונדש. אלפואן דו שודי שודש. אלפואן דו שונדש. אני לכיתה יש. תראו, הוא כל כך עבר 5 דקות. הוא כל כך מתאמץ בשביל לעשות ככה. עבר 5 דקות. ככה. בשביל זה הוא כל כך מתאמץ, אני עושה את זה בלי להתאמץ. טוב, עבר 5 דקות. שמים מהר. שמים על אש בינונית. שמים אומייגאד. שמן על הכל. אומייגאד. הרבה. ביוטיפול. אפשר להגזים. ביוטיפול. ולוקחים כף, רגע. למה אין לכם את זה? מה? בן של... יאללה, לוקחים כף. טובות בזכות... נגביר את האש. מחכים שלא... זה חם רצח. זה לא, יאללה. עצור. מה? נגלה. לוקחים כף. נו, כן, עושים ככה בדיוק. תורי. ואחד שלם. לא, אתה נגלה הבאה. נו, זה מה שאני אומר. נותן! לא. אתה מחבת הבא. ככה שמים ואז זה כבר... זה לא שלם אבל. זה יהיה שלם. אוקיי. גם שמה. טוב, זהו. בוא נחכה. טוב, אז חברים, זה היה הסרטון היום, ואם... לא, מה? לא סיימנו, לא טעמנו. טוב, אז חברים, ב-14... עכשיו אנחנו מנסים גם להפוך, תראה שאני מנסה להפוך. סרטון פסיכי עם כל החברים. הנה, רון מנסה להפוך, אבל הוא לא מצליח. מה? מצליח! חברים! טוב, צריך לתת להם עוד זמן, מסתבר. כן. לא, זה בסדר. עוד זמן. צריך שיהיה להם בועות. כן, אבל לכולם יש בועות. זה לא ברור. וואי, זה יצא יפה. וואו. הוא יצא קושי. הוא יצא לאמא שלי. ניגה. וואי, גם זה יצא יפה. אומייגאד. בוא נעשה שכולם יצאו ניגה. לא, זה לא מוכן. זה מוכן. אומייגאד. נראה לי הנה, דריס.
טוב, תכף נחזור. קבלו, חברים, קבלו. למה כל 10 שניות אתה עוצר וחוזר? איזה ניגה. טוב, עכשיו אתה צריך לשים, עכשיו תור לירוי, אתה צריך לשים מפה, באמצע קודם כל, בלי לטפטף. תראו איך יצא פה. לא, כמה, זהו. עכשיו אתה מחזיר לפה, לוקח ושם עוד. בינתיים נביא את הנשק הסודי. נשק השודי. השודי. של השוד. נו. אוקיי, עכשיו אתה זוכר שליאן אמרה שהיא לא אוהבת איזה סירופ ומייפל? היא אמרה הרבה דברים. עכשיו, שמים סוקלד, שזה היה בכוונה. וואו, תראו איך זה נראה טוב. וואו. קבלו חברים, ותגיבו לנו מה אתם אוהבים יותר. מייפל או שוקולד? סירופ מייפל או סירופ שוקולד, או בכלל נוטלה, או שחר. וואו. תגידו, אם יש לכם חבר שקוראים לו שחר, תגידו לו, אני אוהב אותך כל כך אני אוהב אותך כל כך שוקולד שחר. לא, הכפית נכנסה לי לפעמים, אנחנו כושלים. רון עשה את זה. זה לא אני. הכניס את הפנקק לתוך הבלילה. איזה בושות. תסתכלו חברים. איכס. יש פה לקי. הפנקקים הכושלים שלו ואת היפים שלי. שלי יותר יפים. וואו. טעים. שמות השיר הכי טוב ששמעתם בחיים. טוב חברים, יש לנו פה 2 פנקקים, יש פה עוד אבל אנחנו ניתן את השתיים האלה. לאחד נשים מייפל. וואו, happy good. ועל השני שוקולד. וואו, this is beautiful. שוקולד. אני סיימתי לאכול שלי כמעט. אני לא אומר מאיפה. תראו, זה יפה. יואו. לא ראו אבל שנתת את הביס, שוב. וואו. טעים. רון אוהב הפנקקים. פיט קרים, מזמינים אותך לעשות תחרות נגד רון. חס וחלילה. טעים. קיצור טעים. מטורף. ואם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה, תגידו לנו בתגובות, ואם אהבתם את הסרטון שימו לייק בוקר, ויאללה ביי.